שימו לב לזה, קבוצת בני נוער שעלו לארץ לא מזמן קיבלו תעודת זהות ישראלית. דווקא עכשיו במלחמה, כמה יפה וסמלי, רגע לפני שהם מתגייסים. פז שלנו פגש אותם. כן, שלום חברים, אנחנו כאן במשרד הפנים בראשון לציון, אנחנו ברגעים מרגשים מאוד, צריכים להגיד. כל החבר'ה האלו שבעצם הגיעו בתוכנית נעלה כמה שנים אחורה, היום מקבלים תעודת זהות, הופכים להיות אזרחים ישראלים, ואנחנו נמצאים כמובן בלב המלחמה. זה הזמן הכי מרגש לדעתי, לראות כמה הם מחוברים אלינו, לישראל, ליהדות. כיף גדול להיות באיבנט הזה. איפה התעודות? תראו לנו את התעודות, איפה הם? הנה, וואי. כולם עם התעודות החדשות שלהם מוצאים אותם החוצה, וכן, הנה, עכשיו זה רשמי. זאת ארינה שהיא מלווה אותם בכפר הנוער, בויצו, ושלום לארסני ומריה. שלום, נתחיל איתך. אחרי שליווית אותם, לראות אותם ברגע הזה, אני מאמין שגם את מתרגשת. כן, אני חושבת שזה רגע מרגש מאוד, במיוחד בזמן המלחמה. זה חבר'ה שזה שנה שלישית שלהם כאן, וזו מלחמה שלישית שלהם כאן. ולמרות זאת, החבר'ה פה, הם לא חזרו חזרה, הם לא בחרו מדינה אחרת, הם לא מחכים עד שהם יקבלו אזרחות ויברחו מפה, ממש לא. הם הולכים להתגייס לשירות משמעותי בצה"ל, ואני מדברת ויש לי צמרמורת, וזה מטורף, זה מה זה הדוגמה, זה החברה הישראלית, זה הדור הבא שלנו. האמת שזה באמת מאוד מאוד מרגש. אתם הגעתם לארץ לפני כמה? 5 שנים? 3 שנים. 3 שנים? כן. אתה הגעת מרוסיה. מרוסיה, ואת? לפני 2 ממולדובה. ממולדובה. טוב, קודם כל העברית שלכם כבר מצוינת. תודה רבה. לומדים קשה. בטח. תספר לי על המשפחה שלך עכשיו שיושבת ברוסיה ויודעת שאנחנו נמצאים במלחמה, גם הם בסוג של מלחמה. מפחדים? דואגים? בטח שהמשפחה דואגת, אבל אין מה לעשות. אנחנו כל יום עושים שיחות כאלה, שיחות וידאו, וכל טוב. אני אומר להם שאני בסדר, אני בחיים, וכל טוב. ומחייך. בטח. ותעודת זהות, כן, הכל ביחד. איך אצלך המשפחה? אני בטוח שגם דואגים מאוד. סבבה, הם בסדר, כי אנחנו תמיד בקשר. כן. כאילו, כל יום מדברים, אז אין בעיה עם זה. אם הייתי נותן לכם עכשיו, כל אחד תיסע בחזרה לרוסיה, למולדובה, עולים עליה או שממש לא? הייתי מסכים. לא. לא. וגם לא עם 10,000 יורו נגיד, או דולר? לא. בטח שלא. מה השאיפות שלכם לצבא? אני רוצה להתקבל לתפקיד קרב מגע. קרב מגע, להיות מדריך קרב מגע. מדריך קרב מגע, כן. מריה? משטרה כחולה. הופה, תקשיבו, יש פה שאיפות גדולות, סחטן. חברים, באמת שיהיה לכם המון בהצלחה בצבא ובהכל. הנה תעודות, איפה הם? יאללה, הנה, מוציאים את כולם בכיסים, איזה כיף. בהחלט מרגש. זהו, אנחנו נחזיר את השידור אליכם כאן ממשרד הפנים בראשון לציון, עם החבר'ה המדהימים האלו, שכל כך אנחנו גאים בהם שהם כאן איתנו. תודה בינתיים. לגמרי.